יצחק נבון כתב את אגדת ששת הימים ושבעת השערים, ואתן לכם קמצוץ ממנה, קטע קצר שעבדתי עליו. אותו יום שהלך מלך עמון למצרים, נחתם גזר הדין. לא יצאו ימים מרובים, והאש אחזה בכל פינות הארץ, מצפון, מדרום וממזרח. ובני ישראל יוצאים למלחמה, ומוסרים נפשם, ונוצחים בכל מקום ומקום, עד שהגיעו לירושלים. 7 שערים בחומתה של ירושלים, ולא היו יודעים באיזה שער נכנסים, שכל שער קופץ וברקד בפניהם ואומר, בואו בתוכי, שאני ראוי לכם מכולם. ישב הקדוש ברוך הוא בישיבה של מעלה, ומלאכי השרת לימינו ולשמאלו אמר להם, איזה שער ראוי הוא לבוא הגאולה על ידו, שאין 2 מלאכים עושים שליחות אחת, ולא 2 שערים ישועה אחת. ולא היו יודעים מה לענותו. עמד מיכאל ואמר, ריבונו של עולם, כולם נעים וכולם ראויים, אלא קרא לשערים והם שוטחים דבריהם לפניך, ואתה בוחר לך אחד מהם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שכך אני עושה. רמז באצבעו וירדה כמין פיסת אש על שער יפו. אמר לו, דבר אתה תחילה. קפץ שער יפו ואמר, ריבונו של עולם, אני השער, וממני 2 דרכים, האחת לחברון, לקברי אבות שיסדו אומתך, והאחת ליפו, שבה נתייסר יונה הנביא למענך. זכותם תעמוד לי לפניך להביא גאולה על ידי. יבואו נערי ישראל בתוכי, ואני משוחח עליהם, ואפילו כל הרוחות בעולם באות ונושבות בי, אין מזיזות אותי ממקומי. וברית אני עושה עם מגדל דוד של ימיני, ואנו עושים בעצה אחת. היה שער יפו מדבר, וגבריאל חוטב דברי פרקליטות שלו, ומלאכים מתגודדים ואומרים אמת, ראוי. ניתנה הרשות, וקפץ שער ציון, ואמר ריבונו של עולם, אני השער שעל שמו נקראת עיר קודשך ציון, הביטה משמיים וראה, והשקיפה ממעון קודשך, שאין בי אלא פצע וחבורה, שריטות וחבלות, כל נוראותיך ומשבריך עליי עברו. ישראל היו חובטים בי להיכנס, ערביים היו חובטים בי לעצור, וכלום לא אני עצמי יחידי הכנסתי בחורי ישראל לעיר קודשך. היה הוא מדבר, ומלאכי השרת מזילים דמעות ואומרים אמת, ראוי, ראוי. הזדעזע שער האשפות ואמר, ריבונו של עולם, ראה עמידתי לפניך, דל ונכלם, מושפל ונתקע, ומחציתי באדמה, ומעלי זרקו אשפתות דורות על דורות. וחפפתי עצמי ואמרתי, אשפות ירושלים ולא מרגליות של העולם כולו. ומתי, אם לא עכשיו, אתה מקיים בי מאשפות ירים אביון? ולא זו בלבד, אלא שבכל רגע ורגע רואה אני מכאן את הכותל המערבי בעליבותו. נהנה הכותל עצמו ואמר, אמת דיבר. אמר הקדוש ברוך הוא למיכאל, העצה נאה יעצת, לקרוא לשערים ולשמוע טענותיהם. עכשיו שאנו שומעים, ליבנו נחמץ ועינינו צורבות דמעות. ראה מה העצה יעצת. ענה מיכאל ואמר, ריבונו של עולם, ייסורין ממרקים שערים. עכשיו ששמענו 3, אין אנו רשאים להיבטל משמיעת 4, שמא יאמרו משוא פנים חלילה בישיבה של מעלה. קפץ שער הפרחים ואמר, חס ושלום, שיבואו נערי ישראל בשער של אשפות? אדרבה, יבואו בתוכי, שאם באים בתוכי אני תולש פרחי מעליי, ומעטר בהם ראשיהם של יקירנו. לא סיים דיבורו שער הפרחים, עד שנשמעה זעקה של פלצות וקורעת 7 רקיעים. הסתכלו המלאכים וראו את ירמיהו הנביא תולש זקנו וקורע בגדיו וזועק, עד מתי יושב בית דין של מעלה? בית דין אכזרי אתם. בנינו נהרגים כאן למטה ואתם מדיינים באיזה שער נכנסים?
ביקש גבריאל להסותו, אמר לו הקדוש ברוך הוא לגבריאל, הנח לו לירמיהו, שהוא ניבא על החורבן, ועדיין גחלי נבואתו מעמעמות וצרובות לשונו. ניתנה הרשות ונשמע שער שכם ושער הרחמים. לא סיים דיבורו שער הרחמים עד שנשמעה זעקה של פלצות וקורעת שבעת רקיעים. תלו מלאכים עיניהם וראו את רחל סותרת שערותיה. אמרה ריבונו של עולם, לא כך אמרת לי, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, ושבו בנים לגבולם? על בנים חיים דיברת או על מתים? והיו מלאכי השרת מזילים דמעות וחובשים פניהם בקרקע. אמר לה הקדוש ברוך הוא לרחל, רחל ביתי, עוד שער אחד אנו שומעים ופוסקים. שלח ידו וירדה פיסת אש על שער האריות. אמר לו דבר. נתקפל שער האריות ולא אמר דבר. הרים עליו בקולו ואמר לו דבר אתה, והיה מסרב. הלקה אותו בשוט של להבה עד שפתח פי ואמר, ריבונו של עולם, בכל רגע ורגע רואה אני מכאן על הר הצופים ולרגלי השערים חיילי ישראל שניצלים באש ונופלים. יבואו מכל שער שיבואו, ובלבד שלא ייפול מהם עוד אף אחד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הואיל ומעטת עצמך וחייהם של בחורים חשובים בעיניך מתפארת שלך, הרי אני גוזר שבתוכך יבואו, וממך הישועה להר קודשי. יבואו בני האריות וייכנסו דרך שער האריות. לא יצתה שעה ושפעת חיילי ישראל פרצו אל שער האריות, וממנו להר הבית ולקודשי ישראל. תודה גדולה. תודה גדולה.